חדשות ספורט יום שלישי 26 באפריל, אתמול בדרבי בתל אביב ניצחה מכבי תל אביב 5-0 את הפועל תל אביב. שי אליה שוחק בדקה 45. כבשו למכבי תל אביב במחצית השנייה יובנוביץ' צמד, אווירי כאן צמד ופריצה בסיום ניצחון 5-0 בבלומפילד למכבי תל אביב על הפועל תל אביב. כדורגל, אלון חזן יאמן רשמית את נבחרת ישראל בכדורגל, נאחל המון בהצלחה למאמן האדיר והמצוין הזה אלון חזן, שיהיה לו המון בהצלחה בנבחרת ישראל למאמן האדיר אלון חזן, הוא יאמן רשמית את נבחרת ישראל. אתמול בליגה הלאומית אפולה וניר רמת השרון נפרדו בתיקו 1-1, ביתר תל אביב וראשון לציון נפרדו בתיקו 1-1, עקב ורעננה נפרדו בתיקו 1-1, הפועל רמת גן הפסידה 2-3 למכבי חיפה נצרת. היום בחצי גמר ליגת האלופות במשחק הראשון משחקי גומלין עוד יהיו, מנצ'סטר סיטי מול ריאל מדריד 10 בערב שידור ספורט 5, ומחר בחצי גמר ליגת האלופות השני משחקי גומלין עוד יהיו בשבוע הבא, ליברפול מול ויה ריאל היום ביורוליג בסדרת רבע הגמר משחק מספר 3 בסדרה מכבי תל אביב מול ריאל מדריד. עם מכבי תל אביב תפסיד את המשחק הזה ביד אליהו היא תודח ותפסיד את כל הסדרה כולה. היום במשחק מספר 3 בסדרה בסדרת הטוב מחמישה משחקים ברבע הגמר מכבי תל אביב מול ריאל מדריד. כדורסל, אילת ניצחה אתמול 91-80 את מכבי ראשון לציון. מכבי ראשון לציון ירדה לליגה השנייה. נאחל למכבי ראשון לציון ימים יפים וטובים יותר בעזרת השם, ושתחזור במהרה לליגת העל. אילת ניצחה את מכבי ראשון לציון כאמור אתמול 91-80. מכבי ראשון לציון ירדה לליגה השנייה. אתמול בליגה העשרת בכדורסל ניצחה בני הרצליה 81-77 את גליל עליון. כדורסל, אז כאמור אתמול בני הרצליה ניצחה את גליל עליון 81-77. כדורסל, אליצור רמלה זכתה באליפות המדינה לנשים בכדורסל. אליצור רמלה זכתה באליפות המדינה בכדורסל לנשים. עד כך ספורט יום נעים לכולם, כל טוב, להתראות.